צהריים טובים לכם, ברוכים הבאים לעמק הארזים, ביתר נורדיה ירושלים, מערכת המחזור ה-14 את ביתר כפר סבא. רגע האמת של ביתר נורדיה במאבקי התחתית שלה מגיע היום, והנה אנחנו רואים אותם, את השחקנים של שתי הקבוצות, גם של ביתר נורדיה וגם של ביתר כפר סבא. ביתר נורדיה עולה עם הטרנינגים, ביתר כפר סבא בתלבושת השחורה, ועוד מעט אנחנו יוצאים לדרך, ביתר נורדיה ירושלים נגד ביתר כפר סבא. ביתר נורדיה עם התלבושת הצהובות, ביתר כפר סבא בתלבושת השחורה. שחקנים הולכים עם מחיאות הכפיים שלהם לקהל, אנחנו רואים שם את מספר 11 נאור אסרף, הופעת בכורה לשחקן הזה בהרכב של ביתר נורדיה, חלוץ הרכש שהגיע ממש השבוע והצטרף לנורדיה, וכבר היום פותח בהרכב במקומו של גובזה שנהדר. שחקן שישנה קצת את סגנון המשחק ההתקפה שלנו, שחקן מהיר, שחקן שמשחק עם הפנים לשער, בניגוד לגובזה שהוא שחקן חזק ומשחק הרבה פעמים עם הגב ומסתובב. הכוונה של ציון בסוף משחק עם שניהם, היום גובזה לא קשיר ל-90 דקות על הספסל. סולדנו ובניתח כבלמים, ואני רואה את יעקב מזרחי באגף, והנה המשחק יוצא לדרך. ביתר נורדיה בתלבושת הצהובה נגד כפר סבא בתלבושת בשחור. מערך ששיחקנו בו נגד בני יהודה. דדון שולח את הכדור לצד השני לכיוונו של זאדה, זה לא הולך. מליח מנסה להגיע, ועכשיו התקפה מתפרצת של כפר סבא, ויש שם עכשיו אחד על אחד של מספר 20 שיכול לעשות כאן שער. מספר 20 פועד, עדיפה של חייק, והכדור בידיים שלו. זל גדול היה לנו כאן. הסתמלות ראשונה לכפר סבא. גומץ מכניס את הכדור, עכשיו אסרף פועט מעל השער. הזדמנות ראשונה לנורדיה. סיון יפה. מזרחי עכשיו. מה עושה מזרחי? נותן את הכדור לאמצע. מסירה חזרה, האם מזרחי יכול להגביע? מזרחי מגביע! והכדור לא מגיע לאף אחד. אסרף מנסה להגיע שוב לכדור מהצד השני. הכדור של זאדה. זאדה מגביע את הכדור. גומץ עם את הראש החוצה! דיוויד גומז, הזדמנות מצוינת. שני מהלכים מצוינים, דאבל פאס יוצא מן הכלל בצד שמאל, שלא התחבר לנגיחה מהרמה המצוינת של מזרחי תוך כדי ריצה, רמה טובה של זאדה לגומז שלא הצליח לנגוח לכיוון השאר. האם הוא ילך על הקצר או על הארוך? בואו נראה את מה מחליט אלעד כהן. השקעה, קרן, עכשיו תבוצע, והכדור הזה נכנס! וכפר סבא עולה ליתרון של 1-0. שוב, גם ההגנה וגם השוער שלנו נרדמו, אמא לא יצא לכדור הזה, קיבלנו גול פשוט מדי. אלעד שיק מעלה את ביתר כפר סבא בדקה ה-20 ליתרון של 1-0. אוי אוי אוי, דדון נותן, מזרחי, יכול לנסות, אולי גם לבעוט, והכדור נעדף על ידי חאובל. בעיטה טובה של יעקב מזרחי. מזרחי במחצית הזאת עם שלוש פריצות טובות משמאל ובעיטה אחת מרחוק. היחיד שמנסה משהו בהתקפה. הנה כדור הקרן עולה, ועכשיו השער בחוץ, בניתח! אורל בניתח! השוער תפס אוויר, בניתח כבר הצליח לשים את הרגל, אבל מעיף את הכדור רחוק מהמסגרת של חאובל. אני רואה שיש הערכות לחילוף בסיומה של המחצית הראשונה בנורדיה. אסף קובזה מתחיל להתכונן לקראת כניסה למשחק, כנראה חילוף ראשון של זקן והררי. טייל בחוץ, קובזה בפנים, אני לא אוהב את החילוף הזה. חילוף שאומר שאנחנו נשחק פחות על הקרקע, אני חושב, יותר כדורים ארוכים לכיוון גובזה שאמור להוריד אותם לאסרף שיבוא עם הפנים. טקטיקה, נקווה שתצלח. עכשיו הכדור של אדי דדון. ניסיון לשלוח כדור אורך לאסרף, אסרף מקבל, נותן את הכדור לקוסטה, קוסטה מחזיר את זה לאסרף, אסרף, בטוח הרחבה, תראה את אסרף, לידיים של חאובל. עכשיו הכדור של מליח, נותן את הכדור, גובזה, משאיר את זה, אסרף, מצליח להשתחרר יפה, קוסטה בועד, לידיים של חאובל. דור קונסטנטינו, עושים בעיטה מצוינת. ועכשיו גומז, זאדה, מה עושה זאדה עם האגבה? קובזה בתוך הרבה, קובזה נופל, השופט לא מגיב, מה עושה קובזה? עכשיו צריכה לבוא בעיטה של קובז, והכדור בידיים של חאובל, ביתר נורדיה בדקות מצוינות. מליח מחפש אופציות, מליח נולח את הכדור, לקוסטה, נותן לגובזה, מכשיר את זה, אסרף, החוצה!
אדירה! מהלך הכדורגל היפה ביותר במשחק. עוד חטיפה, קוסטה נותן, קובסה, קובסה, קובסה נותן, שלח את הכדור, עכשיו, רוחב! לא הולך! קובסה, קובסה! השוער כבר היה בחוץ, וזה שוב בחוץ! מליח לדעתי בת, וגם זה היה קרוב, אבל הכדור הזה יוצא החוצה. אז קונסטנטינוס מרים את הראש, מנסה פנימה לגובזה, גובזה עובר שחקן אחד, גובזה עובר עוד אחד, נותן את הכדור ימינה, אדי דדון, יכול לתת בו הרמה טובה, נותן הרמה טובה, ודויד גומז לא מצליח להגיע לכדור הזה. אסרף, מזרחי, אסרף, וחאומן עוצר את הכדור הזה. והייתה טובה מאוד של אסרף. אל חרר עכשיו. דיג'אני, כל הזמן מקבל, דדון מוציא את זה, עוד חוץ, לכפר סבא. הנה החילוף השני, אדי דדון מסיים את המשחק. אדי דדון יוצא, הוא יוצא ונכנס במקומו מספר 26, ליאור אדיקה. חילוף של ללכת על הכל, אדי גם עם צהוב והסתכן כבר בשני. אדיקה השחקן אגף. שמים הכל על משחק ההתקפה פה. זקן והררי מעמרים על התקפה. זדה עכשיו יוצא קדימה. יש לו את גומס. אתה צריך למסור, וזדה מוסר. גומס עכשיו. קוסטה נכנס קדימה. הכדור של זדה. זדה עם ההגבה. והכדור הזה חוזר. לאדיקה! פנימה! פנימה! אדיקה! שער שוויון! אני משדר גול! 29 דקות במחצית השנייה! זה לא היה בתכנון, זה לא היה בתכנון. דקה 74! ליאור אדיקה נגיעה ראשונה בכדור. ליאור אדיקה! למדי ביתר נורדיה ירושלים, העונה הגול. 1-1! וזה היה מגיע לנו. ועכשיו, הכדור של בן איתך. נותן את הכדור לזדה. זדה. מה עושה יונתן זדה? זדה פורץ ומוסר, עכשיו אסרף מכניס את קובסה, יש נבדל, אין שער, אין שער. קובסה עשה מהלך יפה מאוד, אבל היה בנבדל. אסרף הוריד לו כדור מצוין, אבל השער הזה נפסל, ואנחנו עדיין באחת אחת כאשר 7 דקות לסיום ה-90. כדור הקרן עולה, נגיחה! והכדור הזה מורחק מהרחבה שם. אנחנו נכנסים עכשיו לדקה 88. טולדנו נכנס לתוך הרחבה, והנגיחה לידיים של חאובל. הנגיחה של גומז. וכל התקופה מתפרצת עכשיו שכפר סבא תהיה מסוכנת. טולדנו, לא תצליח להשאיר את הכדור הזה יפה. טולדנו. לא טוב! לא טוב! וזה יכול להיות שער ניצחון לכפר סבא! מצחיק! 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 הצלה של חייק! כמעט שער ניצחון לכפר סבא! כל הספסה של כפר סבא נכנסת הראש. טעות איומה של טולדנו ואמל הוציא כאן גול. כדור קרן. קוסטה מרחיק, מריץ את גובזה! גובזה! האם הוא יכול להגיע לכדור גובזה? גובזה מגיע, גובזה מגביה לצד השני. זה מתקשה, מגיע לאדיקה. אדיקה, יש לו את גומז וגובזה בתוך הרחבה. גובזה מסמן לאדיקה שהוא רוצה את הכדור, והוא שולח את הכדור הזה לגומז! והכדור הזה הולך לגובזה, משאיר את זה לגומז! וגומז לא מצליח לשחרר כדור, נותן את הכדור לאסרף! ואסרף מאבד! והכדור עכשיו של זדה! אולי זדה! הכדור של גומז! גומז! בתוך הרחבה גומז! והכדור נעצר! לנורדיה אין זמן לבזבז, היא צריכה להגיע שוב לשער, לפחות עוד פעם אחת, כדי לנסות. ולהכריע כאן את המשחק. אין זמן! ונורדיה משתאה ומשתאה. והנה עכשיו, הנה אגבה! אדיקה! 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 ישר ניצחון! בית"ר נורדיה מנצחת את המשחק הזה! יואו! לא יאמן! אדיקה! ביתר נורדיה ירושלים 2! ביתר כפר סבא 1! המשחק מסתיים! סוף סוף ניצחון!
סוף סוף ניצחון לביתר נורדיה! ליאור עדיקה! חשוב וגדול, ליאור עדיקה! כמה פעמים נגע בכדור בכלל היום? ארבע. לדעתי שלוש! ארבע. והפגיע פעמיים! איזה יופי! קודם כל הניצחון הזה הגיע לנו, מחצית שנייה יוצאת מן הכלל שלנו, ביטלנו לחלוטין את כפר סבא במחצית השנייה, היו לנו המון המון הזדמנויות, המון המון פספוסים, ניסינו הכל, ניסינו הקבעות, ניסינו כדורים שטוחים, ניסינו בעיטות מרחוק, לא הצלחנו, וליאור עדיקה, מה יש לומר? ספתח כזה מהשמיים. ליאור, קודם כל, ברכות על הצמד. איך אתה מרגיש לחזור לביתר נורדיה ירושלים? אני מאוד שמח, אני כולי בהתרגשות. אני בקושי נושם. זה היה חזרה מדהימה מפיגור 1-0 שלהם. וכיף לנצח, כיף לראות אתכם שמחים. שנהיה שמחים כל השנה, אמן. בלב זה נורדיה! כל הקהל! יריב פה לחיים! ויאללה בטן! ירושלים, נורדיה, נורדיה! נורדיה, נורדיה! נורדיה, נורדיה! נורדיה, נורדיה!